אהלן וברוכים השבים לעוד סרטון שלי. והיום בסרטון אני הולכת לדבר על אחד התסמינים הנפוצים של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, שהוא בעצם השינוי הזה בראייה, או איזושהי חולשה לאור. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. הרבה אנשים שחווים דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה או איזושהי חרדה ממושכת, מרגישים שינוי בראייה שלהם. הם אפילו חוששים שאולי עכשיו הם צריכים משקפי ראייה, או שחזרו להם המשקפי ראייה למי שעשה ניתוח לייזר, או שאולי גדל להם המספר. הם פתאום ממש מרגישים שהם לא רואים טוב. הראייה שלהם משתנה, ראייה מעוותת, יש איזשהו טשטוש בראייה. אבל אני רואה טוב, אבל אני לא רואה טוב. אני רואה מטושטש, אבל אני רואה טוב, אבל זה לא ממוקד. התחושה הזאת, הבלבול הזה שקשה גם להסביר אותו. בדרך כלל גם יהיה איזושהי רגישות לאור. ברגע שיש אור חזק מאוד, אני ארגיש סנבור, אני ארגיש את החרדה או הניתוק מאוד חזק, אני ארגיש שאני לא רואה כל כך טוב, ואני יכול להרגיש את הניתוק בעוצמות מאוד חזקות ברגע שהאור חזק. או שאני אסתכל עליו ואני אראה אותו מסנבר אותי, או מטושטש כזה, או מעומעם, וזה יכול להפריע לי. הרבה אנשים מדווחים על פלורסנט כאור שהוא מאוד מפריע להם, ויש אנשים שפשוט מתארים אור חזק וישיר. התסמינים האלה הם מאוד מוכרים במצב של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, בזמן שאנחנו חווים את התופעה הזאת, בזמן שאנחנו בתוך התחושות של הניתוק. והסיבה לכך זה החרדה שאנחנו חווים. בזמן שאנחנו במצב של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, אנחנו חווים חרדה מאוד מאוד גדולה, ובגלל זה אנחנו חווים את התחושה הזו של הניתוק. הניתוק בא להגן עלינו מהתחושה הזו של החרדה הגדולה. במצב של חרדה מאוד גדולה, הגוף שלנו מחפש את הסכנה. וכשהוא מחפש את הסכנה, גם הראייה משתנה, כי הראייה מתפקסת למצוא את הסכנה. אם אתם תשימו לב, אתם תראו שאם אתם מתמקדים על משהו, אתם יכולים לראות רק אותו, וכל המסביב מטושטש. פתאום השדה ראייה מצטמצם, אין לי יותר שדה ראייה, אלא אני רואה רק את הדבר הזה הספציפי שאני מתמקדת עליו. זה חלק מהתופעות של חרדה. בעצם בחרדה, המוח מזהה סכנה, הוא מחפש את הסכנה, סכנה ממשית שמאיימת על החיים שלי. והוא מתחיל לחפש את הסכנה, הוא נמצא במצב של חיפוש הסכנה. אם אנחנו נחזור אל האדם הקדמון, אז אנחנו נחשוב על האדם הקדמון שחי בטבע שהיו בו דינוזאורים, או אריות שיכלו לטרוף אותנו ודובים, וכשהיינו בסכנה, היינו באמת בסכנת חיים. חיה אחרת באה לטרוף אותנו. ולכן היינו צריכים להתפקס כדי למצוא את הסכנה ולהתפקס עליה, וככה לרכז את כל האנרגיה בלברוח מהסכנה הזאת או להילחם בסכנה הזו. ולכן שדה הראייה מצטמצם, כי אנחנו צריכים ממש, כמו שלוקחים משקפת, נכון? אנחנו לוקחים משקפת ואז אנחנו לא רואים את הכל, אנחנו רואים רק את הדבר שאנחנו מתפקסים עליו. אז ככה בדיוק עובדת גם הראייה שלנו. אנחנו מתפקסים על החיפוש הזה, אנחנו מחפשים את הסכנה הזו. הראייה שלנו עוברת למצב חיפוש סכנה. ברגע שהחרדה תרד, שעוצמת החרדה תרד והפחד והניתוק יתחיל להיעלם, אז גם הראייה שלנו תשתנה. יש אנשים ששואלים האם זה יקרה לבד? לפעמים זה קורה לבד. ברוב המקרים העניין עם הראייה כן משתנה לבד עם הזמן. זה לא אומר שכל תחושת הניתוק תיעלם, אלא זה אומר שהראייה בדרך כלל באיזשהו שלב היא קצת יורדת, בגלל שהעוצמה של הניתוק מתחילה לרדת באיזשהו שלב. אנחנו פתאום מקבלים את זה כחלק מהמציאות שלנו, או שאנחנו מתחילים תהליך ובאמת מתחילים לפתור את זה. אז ברגע שהעוצמה של הניתוק, שהעוצמה של הפחד קצת יורדת, העוצמה של הניתוק גם יורד, ואז גם הראייה חוזרת לעצמה. בגלל זה גם הרבה אנשים שהולכים לעשות בדיקת ראייה, הראייה שלהם עדיין תקינה והכל בסדר איתה, ועדיין הם מרגישים שהם לא רואים טוב. אז אין מה לדאוג. הראייה עצמה לא משתנה.
באופן פיזי. זאת אומרת שהעיניים שלנו לא משתנות, לא נפגעות, לא עולה לנו המספר פתאום. זה לא שמשהו בעין שלי, בפיזיות שלה, פתאום משתנה ונדפק. ממש לא. זה פשוט אומר שכרגע אני כל כך בחרדה, שמה שקורה שהמידע שנקלט אלינו מהעין, הרי איך זה עובד? זה עובד דרך האור. האור נקלט אלינו בעין, המידע הזה מגיע מהעין אל המוח, עובר עיבוד, ואז אנחנו רואים את התמונה. בגלל שאנחנו במצב של סכנה, של חיפוש סכנה, אז עיבוד המידע הוא שונה. אנחנו לא רואים את זה כמו בדרך כלל, אלא זה עובר סינון של חיפוש סכנה. מה יכול להיות מסוכן לי כרגע? ממה אני צריכה להיזהר? ולכן הראייה שלנו היא שונה. והתהליך עיבוד שהיא עוברת הוא אחר מבדרך כלל, ממצב שבו אנחנו רגועים ושלווים, מחוברים לעצמנו, מחוברים למציאות ומרגישים בטוב. אז אין לכם מה לדאוג. ברגע שהחרדה, הלחץ, הפחד ירד, אז גם הראייה תחזור לעצמה. אני יכולה להרגיע אתכם שזה עובר לכולם. כל מי שככה יורד את העוצמה של הניתוק, גם הראייה חוזרת לעצמה. גם המקרה שלי, אני חזרתי לעצמי, הראייה שלי חזרה והכל בסדר. גם האנשים שאני מלווה אותם, הראייה שלהם חזרה והכל בסדר. אז אתם יכולים להירגע ברגע שהתחושה הזו של הניתוק קצת תרד ותתייצבו, אז גם הראייה תחזור לעצמה ואתם תראו שהכל בסדר. אין שום פגם שהולך להישאר לנצח, הכל בסדר, זה לא נזק בלתי הפיך, הכל בסדר עם העיניים שלכם, הכל בסדר עם הראייה שלכם, אתם יכולים להירגע. זהו, אני מקווה שזה ענה לכם על השאלה. אם אהבתם את הסרטון אז תעשו לייק, ואם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, אז לחצו עכשיו יירשם כמנוי. אם יש לכם שאלות נוספות לגבי תסמינים שאתם חווים, אז תשאירו לי הודעה כאן בתגובות ובואו נדבר על זה. וזהו, נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!